שלום חברים, פורום נדלן ארצות הברית, מדווח לכם בזמנים קשים אלו, ימי הקורונה, אנשים נמצאים בבית, אני מקווה שאתם שומרים על עצמכם, שוטפים ידיים, לא נוגעים בתחנות דלק בפומפה הזאת, מקשיבים לחדשות, לא רבים יותר מדי אחד עם השני, וזהו, וכל החבר'ה מביניכם שמן הסתם עוסקים בהשקעות בארצות הברית וכרגע תקועים, מחפשים ליווי, מחפשים עם מי להתייעץ, אנחנו כאן בשבילכם. ואז לפני שנציג את דני בית אור, אנחנו קודם כל נספר לכם קצת על מה מדובר פה. הוובינר שיהיה עם דני בית אור ביום שלישי בשעה 20:00 מדבר למעשה על תוכנית ליווי שלנו, תוכנית שנהייתה רלוונטית יותר מתמיד. יש הרבה תוכניות שהן אופליין, מפגשים, שכולם נפגשים, ועכשיו כולם עוברים לאונליין, אז אנחנו היינו שם באונליין עוד לפני, ואנחנו באים פה למעשה ליצור קבוצת מיקוד, קבוצה של גרעין מנטור מיינד, מה שנקרא, זה גרעין של 5 חברים, שמבצעים ביחד מאסטר מיינד, ועוזרים אחד לשני, ומי שתקוע באים ולראות איך לחלץ אותו, ויש מנטור שבמקרה הזה דני בית אור, מעל 4,500 עסקאות, שבא למעשה ללוות אתכם ולעזור לכם. אז פה יש לכם קצת מידע על מה זה תוכנית המנטור מיינד, יש אנשים שבכלל לא עשו שום עסקאות בנדלן, ורוצים להיכנס לנדלן בכלל, נדלן בארצות הברית, יש כאלה שתקועים כרגע בעסקה ולא יודעים מה לעשות, אז התוכנית הזאת היא בשבילכם, יש כאלה שעשו עסקה ראשונה ונתקעים לפני העסקה השנייה, כי העסקה הראשונה לא הלכה טוב, או העסקה הראשונה הלכה יותר מדי טוב, ואז הם פוחדים שהשנייה לא תהיה כל כך טובה. אז באופן כללי התוכנית מכילה 8 מפגשים, 4 מפגשי בסיס, 4 מפגשים מתקדמים, והתוכנית היא דינמית, יש לה שלד, לכל מנטור יש שלד שעוד מעט נעבור עליו בקצרה עם דני, אנחנו מזכירים לכם שזה רק מפגש היכרות, מפגש לקראת המפגש היכרות, במפגש היכרות הוא יהיה בערך באורך של שעה, נסביר על כל המודולים בפירוט, נוכל לענות על שאלות שלכם, המפגש יהיה אינטראקטיבי, פה אנחנו עוברים רק בקצרה, אתם יכולים להיכנס לאתר שלנו, פורום נדלן USA, תחת תפריט מנטור מיינד, לראות את כל מבנה המפגשים. ובואו נעבור באמת לתוכנית של דני. דבר ראשון, אני אציג לכם קצת את דני. דני בית אור, מתמחה בהשקעות נדלן, מרצה ומנטור, נחשב לאושיה מובילה בתחום השקעות הנדלן למגורים. במהלך 16 השנים האחרונות, פועל דני כמשקיע נדלן עצמאי ומלווה משקיעי נדלן מרחבי העולם. היקף פעילותו כולל ליווי של למעלה מ-4,500 עסקאות נדלן בשווקים שונים ברחבי ארצות הברית. אני רוצה להדגיש פה שדני הוא לא מתמחה רק בנישה אחת או באזור אחד, דני עובד בהרבה מאוד אזורים, אם זה שיקגו, אם זה פלורידה, טקסס, דני יוכל לספר לכם עוד מעט אחרי ההקדמה שלי. דני עושה הרבה מאוד הרצאות, דני יש לו הרבה מאוד ניסיון בלימוד והעברת תכנים, זה לא קפיצה ראשונה שלו למים בעברת סדנה או בעברת תוכנית, יש לו הרבה מאוד ניסיון, יש לו גם פודקאסט שבועי, היה יזם אצלנו עכשיו כבר פעם שנייה בפורום, הרבה ממכם מכירים אותו, הוא היה אמור לבוא לכנס שלנו, שכמו שנראה כרגע, או לפחות להיות אונליין, אבל כמו שנראה כרגע כנסים לא כל כך קורים, אז בטח כל העניין הזה יידחה. בהרצאותיו מלמד ומשתף מניסיונו העשיר כמי שחווה את משבר הנדלן הגדול, שזה למעשה בן אדם עם כל כך הרבה שנות ניסיון, 16 שנים, עבר משברים, אז בהחלט הוא יכול לייעץ לכם גם על המשבר הקיים, כמובן שכל משבר לא דומה לקודמיו, והנבואה ניתנה לשוטים, לשוטים, אבל הוא יכול לתת לכם קצת רזיליינט, מה שנקרא, קצת נחישות והתמדה, ואיך באמת לעבור את המשבר הזה, בלי לעשות יותר מדי טעויות ושטויות, וכן להתמקד בדברים הנכונים שכדאי לעשות. וזהו, אז דני,
אז אנחנו שמחים שאתה פה איתנו, ובוא תציג קודם כל קצת את עצמך, ואחר כך נעבור לתוכנית. אחלה, יופי. אז המון תודה ליאור, ובאמת איזה כיף של הקדמה, והאמת ש... גם אמרת דברים, ההקדמה הייתה די מדויקת, זאת אומרת, לא הפרזת, זה נשמע, לפעמים אני אומר לאנשים שליוויתי כבר, שאני באוזניי זה נשמע שליוויתי כבר למעלה מ-4,500 עסקאות, לי זה נשמע המון, אבל בהחלט הלכתי וספרתי, מדדתי כבר לפני זמן מה, יש מצב שזה כבר קצת עלה משם, זה מתקרב ל-5,000, מאז שהפעם האחרונה שהתקנתי, אבל אני חושב שזה פחות משנה כבר במספרים האלו, עוד 100 עסקאות, פחות 100 עסקאות, זה לא, במספרים האלו לא כאלו משנה. אני גם מאוד אוהב את הרעיון הזה של התוכנית, המנטור מיינד הזאת, אני חושב שהיא מאוד יפה, ולא רק שהיא מאוד יפה, אני חושב שלמעט מנטור אחד בסדרה, אם כולם היה לי את ההזדמנות לקצת לדבר, אפילו לשניים או שלושה טיפה לייעץ, אחד אני יודע ש... משתמש בחומר חומר שלי, אז זה יש בזה איזשהו מקור לגאווה, אפילו לראות שהקולגות בתוכנית הם אנשים שבהחלט יצא לי להכיר ולפגוש, ולמעט אחד שלא יצא לי ואני רק קורא את הדברים שלו ומאוד מורשם, כל האחרים נראים לי חבר'ה על הכיפק, ואני חושב שיש מה ללמוד מכולם, אז כל הכבוד על להקדים את מכת הקורונה, להכין הכל אונליין. אני חייב להודות ש... להרבה חבר'ה, כי אני שומע באמת את ה... מן הסתם אני שותף במפגשי המנטור מיינד וברקע אני שומע, ובאמת הרבה מהמפגשים הפכו למפגשי, אוקיי, מה אני עושה עכשיו, הדיירים, אם הדיירים לא משלמים, ויש לי עסקה, אם כן להיכנס, האם לא להיכנס, האם לסיים את הפליפ, האם לא לסיים את הפליפ, לעלות לשוק, לא לעלות לשוק. אז אני מאוד מאוד שמח שהתוכנית הזאת נוצרה בנקודה שהיא באמת יכולה לעזור להרבה מאוד אנשים, ובשביל זה אנחנו פה למעשה, ואנחנו תמיד אומרים, אנחנו מהיצרן לצרכן, מה שנקרא, הולסל. עכשיו הרבה עושים את זה כי אין ברירה, המניות של זום עלו פי איזה 5,000, כולם נרשמים לזום ולאונליין, אבל אנחנו היינו שם, עוד לפני, פשוט בשביל להנגיש את המנטור לצרכן, מה שנקרא, ישירות ישירות לחבר'ה שבפורום, בלי הרבה שלבים באמצע, אולמות בבתי מלון מפוארים וטיסות, ולהטיס אותו לפה ולשלם ככה ופה, כי בסופו של דבר מי שמשלם על כל הדברים האלה זה הצרכן, מה שנקרא. אז אנחנו באמת רוצים, וגם עם כל מנטור, אנחנו מאוד מודים לכל המנטורים שהסכימו להנגיש את התוכנית הזאת באמת בעלויות מאוד מאוד סבירות, וכל המנטורים יכלו לעשות את העלויות המזעריות האלה בדרכים אחרות הרבה הרבה יותר מהר, זה באמת בגלל שהחבר'ה האלה רוצים לבוא ולעזור, וגם חלק מהמנטורים אמרו לי, שמעו, ככה אנחנו באים להכיר את החבר'ה באופן קרוב, יש פה הזדמנויות באמת ליצור שותפיות, גם בין המתלמדים, החברי גרעין, וגם בין החברי גרעין למנטור, אם המנטור נכנס לאיזשהו מיזם או משהו כזה, אז באמת יש פה, נוצרים שותפויות וחברויות מאוד מעניינות. אז כן, תראה, לי זה נורא מצחיק, כל מה שכולם חווים עכשיו בלעבור לרימוט כזה או אחר, אצלי זה, אני קורא לזה יום שני, או יום שלישי, או יום רביעי, אני כבר, אמנם יש לי הרבה ניסיון בלעמוד מול קהל פיזית וחדרים, והרבה מאוד הרצאות שעשיתי ועושה, כולל סדרה אחרונה שהספקתי לעשות לפני משבר בפברואר, של שלושה חדרים באזור הבאריה בסן פרנסיסקו, שהיה אחת הסדרות היותר מוצלחות מבחינתי, מבחינת התוצאות שלה, אבל 80-90% מהיומיום שלי, גם יש לי לקוח שגר בערך חצי קילומטר ממני, ולקח לנו, אני חושב, רק אחרי העסקה השלישית שלו, או השנייה או השלישית, נפגשנו פנים אל פנים, פשוט כי כולם עסוקים גם, אז זה היה מצחיק שכאילו אשתי...
אשתי שהיא מעצבת, מעצבת פנים, סדרה, עבדה להם בבית, הכירה אותם, ואנחנו לקח לנו למעלה משנתיים להיפגש פנים אל פנים, ולשבת, אז זה היה כזה די, די מצחיק, והוא כולה 0.5 קילומטר, מרחק הליכה, ממש מרחק הליכה, אז לי זה מאוד נורמטיבי ורגיל, אבל אתה יודע, אני אקח את זה רגע לעולם שלנו, אני רוצה לתת דווקא שני סיפורים ושני דוגמאות מהשנים האחרונות, שמאוד משקפות את ההלך רוח של התוכנית הזאת, לפחות מבחינתי ואיך שאני מסתכל על זה. לפני שנתיים פלוס פנו אליי שני חבר'ה מהארץ, שכבר התחילו לעסוק בנדלן בארצות הברית, ועשו כבר מספר השקעות, בעיקר בפליפים, ואמרו, אנחנו תקועים. מה אתם תקועים? אנחנו גם יש לנו בעיות ספציפיות עם מספר נכסים כרגע, דברים מאוד ספציפיים, וגם אנחנו תקועים לאן להתקדם, איך לזוז הלאה, והתחלנו תוכנית יותר מצומצמת ואינטימית, שהמפגשים הראשונים שלה היה לפי הצרכים שלהם, קראתי לזה כיבוי שריפות, ותוך כדי כיבוי שריפות עליתי על המון דברים שהם לא עושים בצורה נכונה, והם רצו, כיאה להרבה מאיתנו הישראלים, רצו קדימה, ובאמת עם הצלחות, חלק מההצלחות, חלק בסדר, חלק דברים תקועים, אבל יכולתי לראות המון, המון חורים, המון חללים, המון דברים שחסרים בכל האופן שבו הם מתנהלים. זאת אומרת, היה להם את הדברים הבסיסיים, אבל המון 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 דברים חסרו. לדוגמה, אתה יודע, הדבר נורא בסיסי, אני אומר להם, איזה, כמה משלמים על הבית הזה או על הבתים האלו, על ביטוח נכס, רגיל. אז הם הסתכלו עליי ככה, אמרו לי, ביטוח? אין לנו ביטוח. למה אין לכם ביטוח? למה צריך? ממש, אני, חבר'ה, שתבין, המדהים הוא שזה שני חבר'ה ברמה, הם פשוט עשו איזשהו שיקול, ודרך אגב, אני לא יכול להגיד חד משמעית שהוא השיקול לא נכון. יש פה אלמנט של סיכון מול סיכוי, אבל אחד הדברים הלקחים היו כן לשים ביטוחים על הנכסים, זה סתם היה דוגמה שהם עם עצמם החליטו שאין חובה לעשות את ההוצאה הזאת, אז זה היה דוגמה למישהו שהלכנו, קיבלנו שריפות, ואז התחלנו לעשות מתודיקה יותר מסודרת, לארגן את הדברים, הכל היה בשביל לייצר להם איזשהו תשתית עבודה, או תשתית של, אני קורא לזה systems and processes במקום, לצמיחה ולשלב הבא, האמת שמה שיצא מזה, זה שגם נוצרה חברות מאוד טובה, בעיקר ביני לבין אחת מהשותפים, והיה תקופה לפני, בדיוק בפסח, לפני שנתיים, שנסענו ביחד לפלורידה, לטמפה, להסתכל על פרויקט גדול, לפי דעתי אפילו היה בתמונה לפני רגע, ראו איזה גג של איזה מבנה מסחרי, מה שהתחיל כאיזשהו מנטור וליווי, זה? כן, בדיוק, הנה. אוקיי. כן, הנה, זה פרויקט בטמפה, הלכנו לבית ספר הזה, שהוא ממוקם מדהים, קרוב לטמפה, עומד למחירה, בילינו שם 3-4 ימים, פגשנו צוותים, הכנו הצעות מחיר, התחלנו להיכנס לעומק הדברים, וזה בכלל לא משהו שנפגשנו, זה לא היה הסיבה שנוצר הקשר, לשם גדלנו, ועמדנו לעשות את הפרויקט הזה ביחד, והאמת שפשוט המספרים היו לחוצים מדי, לי המספרים היו לחוצים מדי, החבר'ה לא היה צריך לשכנע אותם, והגשנו כבר הצעה על הנכס הזה, על הבית ספר הזה, ובסוף ירדנו מכל הסיפור, סתם לדוגמה למשהו שהוא לא תיאורטי, אלא באמת קרה, אז הלקח מפה הוא לא דווקא הנושא של לעשות עסקאות ביחד, מבחינתי הלקח היה לראות חבר'ה שעושים, עשו, עושים, אקטיביים, ועדיין לזהות כמה חסר להם ידע בסיסי בכל מיני תחומים. דרך אגב, לפני שנה, אותו דבר, קבוצה נוספת קטנה, גם כולם כבר חבר'ה שעשו לפחות עסקה או שתיים, מגיעים, אנחנו יורדים, אני בטוח, אפילו חששתי עם עצמי, וואלה, זה חבר'ה שכבר עשו, איך אני אבוא להם עם חומר בסיסי? איך לא רלוונטי להם? הם כל פרק, זה הלך ככה, כל מפגש התחיל בלקחים, שאלות, והשגות או כל מיני דברים שקשורים למפגש הקודם, זה ככה התחלנו, כאילו המשכיות לפעם הקודמת, כי זה בערך היה פעם בשבוע, לראות מה למדתם, מה הפנמתם, מה עשיתם, מה עבד לכם מלפני שבוע, אחרי זה התוכן של אותו יום, כמובן שאלות שקשורות לתוכן של אותו יום, ו-
ואז איזשהו חלק מהזמן אחרי, בעצם כמו איזו שיחה פתוחה וחופשית, אוקיי, יש לי שאלה מאוד ספציפית, אנחנו נמצאים פה, אנחנו עושים ככה, זאת אומרת, הדיון היה עם איזשהו עוגן של לימודי, אבל כל הזמן היה לו השלכות של ליישם, לשאול עצום, לראות מה עבד, וכמובן לא בחוקיות של מה שדיברנו עליו לפני שלושה מפגשים, היום כבר אי אפשר לדבר עליו, וכל פעם הלכנו אחורה לכל מיני דברים, והיה לזה המשכיות. זה לפי דעתי, וזה גם מה שאני אומר למי שמגיע למה זה, אל תבואו רק בשביל ללמוד, זה גם כיתה, גם מעשי, וגם שיתוף, זאת אומרת, אם לא תביאו את השאלות שלכם, תרוויח מזה אותו דבר, אם לא תביאו את הסיטואציה האישית, לא נפיץ אותו דבר, היה באחד המפגשים, במקום, באופן ספונטני, אחד העלה איזו סיטואציה שיש לו עם איזה נכס, ובמקום הפכנו את זה לכמו סוג של case study, תוך כדי תנועה, ישר, כולנו ישבנו שם, אני הובלתי את זה, התחלנו לעשות דברים, זה היה כמו, אתה יודע, באופן ספונטני, בוא נעשה את הבדיקה הזאת לעומק, מה קורה עם הנכס, למה יש לו לבחור הזה, עם הנכס, ותוך כדי שיעור, ככה, נכנסנו לנכס, עשינו בדיקות, התקלנו על דברים, ואתה יודע, אני אפילו חייב להגיד, מבחינתי לא ממש תכנתי לזה, אבל זה יצא כל כך אותנטי, וכל כך עם עומק, וכל כך עניין, ואחד הדברים שלי היה חשובים זה שבאמת, לא לבוא וללמד, ואתה, אני אפילו ממש, אני ממש חשבתי שאני אבוא והולך ללמד את אלו שכבר יודעים. נורא הפתיע אותי לדעת כמה אנשים שאפילו עשו, הידע שלהם הוא נורא בסיסי. נכון, עשו עסקה, 2-3, חסרים המון דברים שהיו יכולים למנוע מהם טעויות, שהיו יכולים למנוע מהם, היו יכולים לתפוס אותם בזמן. אני מביא מעבר ל-16 שנים של ניסיון, ומעבר למשבר, לפני עשור פלוס, 12 שנה כבר, ומעבר לכל הידע והניסיון בהיקפים גדולים, אני באיזשהו מקום ביני לבין עצמי, עשיתי הסכם, ואמרתי, מי שבא במגע איתי, מי שאני עובד איתו, בתור המנטור, בתור הקואץ', אני לא יודע איזה, או המנחה, או איך שזה לא יהיה, אני הולך לנחס, אני הולך להביא את הניסיון שצברתי, ורוצה שאחרים ירוויחו ממנו. אני לא שם את זה לכל העולם ומחלק אותו חופשי, אני שם את זה למי שבא ועובד איתנו, איתי, ונותן לו להרוויח מזה, אני לא חוסך שום דבר, אני גם תמיד מאוד נזהר לא להכתיב, כאילו אני יודע, אני לא חושב שאני יודע הכי טוב, אני כן יודע שאני מנוסה, אבל אני לא בא ממקום של בונה, אני כבר 16 שנים עושה את זה, תקשיבו לי, אני יודע הכי טוב, לא, אני עדיין סטודנט, גם אני לומדים כל היום, כן, בדיוק, אז אני רוצה להביא 60-70% מהתוכן, אבל מאוד רוצה שמי שיבוא גם יביא איתו את האחוזים הנוספים, שנוכל להפיק מזה ולמקסם את זה, ולקחת את זה ממשהו כללי למשהו מאוד פרטני, זה בסדר גמור גם לסיטואציה הספציפית, בסופו של דבר זה נכס, זה בית, זה דברים ספציפיים, אז כל הקורס, שבניתי עבור הקבוצה בהשראתך, אני חייב לציין, ואתה בעצמך גם אמרת, תקשיב, חסר, תעשה, זאת אומרת, דווקא כל הכבוד שככה, איך אומרים, you pushed me, וזה בסדר גמור, אני גם מעריך את זה מאוד, כי היה לך חשוב שזה לא יהיה סתם איזה מפגש, אלא באמת משהו פרודקטיבי ומעשי, אז כל זה מגיע, כאילו, כן, כל זה אני מנסה להגיד. כמה שאפשר, ויש פה עניין, תראה, אפילו הקורס שאני העברתי לקבוצה לפני כשנה, וגם החבר'ה האלו הראשונים האלו שלפני שנתיים, אנחנו עדיין בקשר, אנחנו מדי פעם, אתה יודע, כאילו, לא אומר להם, תשלמו, אחרי שנה אני עושה איתם איזה שיחה, מה העניינים, מקדיש איזה שעה, שעתיים לעזור להם באיזה סיטואציה, זה לא, זה קטע של מערכת יחסים, אני לא בונה על זה שיצא מזה משהו, אבל זה נוצר קשר, ואם מישהו מתקשר, בעיקר אם הוא בבעיה, אני אשלח יד ונסה לעזור אם אני יכול, בוודאי. זה בלי שום קשר למול הכוח שלי או לא. זה קורה באופן טבעי, אתה יודע, נפגשים כל שבוע, ובמהלך השבוע בפורום הפרטי של ההתייעצות, אנשים נכנסים לאיזשהו עסקה, ושואלים
גם אותך וגם מתייעצים עם שאר החבר'ה, ואני רואה את זה במפגשים שכבר קורים, ואני מאוד שמח שאנחנו כבר בנקודה שכבר יש מפגשים היסטוריים, זה לא זה לא המיינד הראשון, אז אנחנו כבר רואים מה שקורה, ואלינו הרבה מאוד דוגמאות לערוץ היוטיוב שלנו, של דוגמיות של מפגשים, ומישהו מעלה סוגיה, ומישהו תקוע באיזשהו עסקה, ואחרים מייעצים לו, ועוזרים ביחד, ואני חושב שבאמת היתרון המאוד גדול שלך, זה חוק המספרים הגדולים. זאת אומרת, ברגע שאתה עושה 2, 3, 4 עסקאות, אתה לומד תוך כדי, אתה קורא פה, קורא שם, עושה קורס, כן ביטוח, לא, איזה סוג של ביטוח, כן LLC, לא LLC, אחרי 4,500 פלוס עסקאות, ואתה אומר, אתה כבר נושקים ל-5,000, כבר אפשר לבוא ולראות סטטיסטיקות מאוד ספציפיות של איזה מקרים באמת, איזה סוגי ביטוחים אף פעם לא לוותר, על איזה סוגים אולי כן אפשר לוותר, האם כן לפתוח חברה, האם לא לפתוח חברה, כן חשבון בנק, לא חשבון בנק, איזה סוג וכולי, זאת אומרת, זה כבר דברים שאם זה עבד ל-5,000 עסקאות, זה כבר סביר מאוד להניח שזה כבר יעבוד לכל אחד. זה כבר לא מדובר פה על מספר עסקאות בודדות, ואפילו לא על עשרות. ובנוסף, עבודה בהרבה מאוד שווקים שונים, בשביל אנשים שעובדים באזורים שונים, יש חבר'ה שבאמת שאלו, אנחנו בפלורידה, אנחנו בשיקגו, אנחנו במקום אחר, אז באמת מנטור שעבד בהרבה אזורים שונים, יכול להביא את ה... את הניואנסים השונים. כן. אז פה באמת נעבור קצת על התוכנית הספציפית. אוקיי, נעבור ככה בקצרה, כי אני מזכיר לכם שיש לנו עוד מפגש היכרות. זה הטרום מפגש היכרות. עכשיו, דבר נוסף למי שלא יודע, ברגע שאתם נרשמים לתוכנית המנטור מיינד, בגלל שאנחנו במחזורים הראשונים, אנחנו נותנים לכם גם לצפות בשאר המנטורים, בהקלטות, יש לכם פורום תמיכה עם כולם, וזה מאוד רלוונטי עכשיו לתקופה של הקורונה, אנשים רוצים להתייעץ, מחזורים יוצאים פעם בחודשיים, אז למשל מי שעכשיו קופץ ולא מחכה, קופץ ונכנס למחזור, ורוצה לשאול משהו, מישהו שעובד נגיד באזור אחר, סתם דוגמה בניו יורק, יש לו עדיין את הגישה הזאת לפורום תמיכה של נגיד של מנטור שעובד בניו יורק, יש לכם את כל זה, וגם את כל התוכנית של, הלימודית שלנו באתר, שאתם מקבלים את זה במתנה. אז בואו נעבור באמת על המפגשי בסיס הראשונים. ככה בקצרה. כן, אז המפגש הראשון זה בעיקר מפגש לתת ככה, עם כל זה, התנאי מסגרת, התנאי הבסיס, הסביבה הזאת שנקראת השקעות בארצות הברית, קצת אולי לעבוד על הבדלי גישה פה, מי נגד מי, על מה לשים לב, מי השחקנים, איזה הבדלים הם משמעותיים בין ישראל לארצות הברית, אני רוצה לקודת הנחה של קהל, קהל של אנשים שחיים בישראל, למרות שאני בהחלט אולי, לא, שלחו לי אנשים שצ'אטים מהקבוצה שחיים גם בארצות הברית, אבל בעיקר אני יודע שישראל, דרך אגב, גם מי שחי בארצות הברית לא תמיד בקי בכל הנואנסים האלו, אז המפגש הראשון יותר לעשות, הנה המערכת הזאת שנקראת נדלן בארצות הברית באופן כללי, הנה המערכת התרבותית הזאת, חשובים, אני רואה הרבה פעמים שאנשים משקיעים המון אנרגיה, לדוגמה, בכל הנושא של חשבון בנק, דבר חשוב, אבל הוא לא הדבר החשוב בהשקעה בנדלן, הוא דבר חשוב כשלעצמו, אבל הוא לא צריך להיות מה שמנחה את קבלת ההחלטות פה, או לעצור אנשים, אני רואה גם דרך אגב דברים התנהגותיים, תרבותיים דומים בארצות הברית, לדוגמה הנושא של חברות, אז הנושא של חברות זה משהו שאני כבר סוג של מיני אובססיה בחיים והמקצועיים, ומתעסק עם זה המון, והתעסקתי, פתחתי וסגרתי המון חברות בארצות הברית, המון סוגים של, או כמה מבנים של החזקות ובעלות, ובאמת אני רוצה לשים על זה, ככה אור בצורה ברורה, מתי כדאי, מתי לא כדאי, מה השיקולים, הרבה דברים שאני רואה, אותי די מדהים, בגלל שאני חי בשני עמות האלו, שנקראים הנדלן בארצות הברית, מול הקהל האמריקאי שחי בארצות הברית, והנדלן בארצות הברית מול הקהל הישראלי, ואני פשוט רואה את החלחול של הידע, עובר, דברים שפה כבר
לא רוצה שכחו מהם כבר, אבל די לא מתעסקים איתם הרבה, או שהם כבר ככה, כבר צרובים בתודעה, ובנתום הארץ עוד מתחילים רק לצוף, לדוגמה, לדוגמה כל הנושא של קבוצות רכישה, רק בשנים, אני מקווה שליאור לא נעלם, רק בשנים האחרונות התחילו לעשות סדר בכל העולם הזה בארץ, שנקרא קבוצות רכישה, למי מותר, מה מותר, בארצות הברית כבר די סגרו את זה, לא היו שינויים בשנים האחרונות, אבל די סגרו את הדברים האלו בארצות הברית, על קבוצות רכישה, אז בואו, נושא שדמון ישראלים מתעסקים איתו, ואפילו נתקעים עליו או מתעכבים עליו, זה כל נושא של חברות, אז אנחנו נפתח את זה להבנה, ולקח חיים שקשורים לכן חברה, לא חברה, מתי חברה, אם לא חברה, מה לעשות, דברים החדומים האלו, אתה יכול לגלול, יופי, תודה רבה, תודה רבה. הנושא שקשורים, אני חשבתי בעבר, כשהכנתי על זה פרק, שזה משהו כזה שולי, נעבור אותו בעשר דקות ורבע שעה, ולתדמתי, השקענו בפרק הזה למעלה משעה עם שאלות ותובנות, ואנשים לא ידעו עד כדי כך כמה הנושא הזה מורכב, ויש לו עולם שלם, אז הבנתי שזה חשוב, חשוב מאוד, זה סוג של הגנות, אז הנושא של ביטוחים, זה ביטוחים במילה הרחבה, במילה, לא במילה הצרה של הנכס, כל מיני אספקטים שקשורים לביטוחים, וכל מיני ביטוחים מסביב, אז אנחנו נעסוק גם בזה. כל הנושא של תוכנית עסקית לנכס, איך לנתח, על מה לנתח, על מה להסתכל, דברים מהסוג הזה לרנטל, נראה לי מאוד מאוד חשוב, הרבה מאוד תודעתית, והרבה מאוד איך להתעסק עם זה ריאלי. אז זה דברים שהם, אני קורא להם הנקודות, או עמודי התווך הבסיסיים, שדי חוצים עסקאות, זה משהו שאנחנו רוצים להביא, אני רוצה להביא לרוב המשקיעים, וכמובן יצרנו ארבעה מפגשים לדברים יותר מתקדמים, אז אחד הוא ככה מתקדמים הכוונה, לקחתי את זה קצת לכיוון של לא רק להיות משקיע נדלן בנכס, אלא להיות מישהו שהוא מתפעל מספר נכסים או פועל כעסק, בין אם הוא פועל כעסק רק יש לו מספר נכסים, בין אם פועל כעסק כי הוא באמת מציע שירותים לאחרים. דרך אגב, כל הנושא הזה של מקורות לתפעול השוטף של העסק, הפרק מפגש 5 הוא מאוד נשען, הוא חי בתוך עולם הנדלן, אבל לגמרי יש לו השלכות החוצה לעולמות אחרים, זאת אומרת זה לא רק נדלן, זה DNA של עסקים בתוך עולם הנדלן, אותו דבר נכון גם למפגש מספר 6. מפגש מספר 6 הוא מאוד מתעסק על המנטל, על החשיבה, על העשייה, על הדברים שאנחנו יכולים, אני קורא לזה השרירים המנטליים, כדי לעזור לנו למקסם את ההצלחה. עוד פעם, זה פרק או מפגש שמתעסק באספקטים, הוא חי בתוך עולם הנדלן, אבל לגמרי אפשר לקחת אותו ולהחליף את המילים שמילות נדלן, כמו בית או מיקום, במשהו אחר, וזה משליך על חיים עסקיים באופן כללי. עסקיים מבחינתי, כל מי שפועל ומשקיע בנדלן, הוא סוג של עסק. זה לא קשור עכשיו, מבחינתי אני תמיד מסתכל, אם יש לך נכס אחד להשכרה או כמה נכסים, כל אחד מהם הוא כמו עוסק זעיר, עוסק קטן, וביחד אולי עוסק יותר גדול, אז תמיד ההתנהלות, הגישה היא מאוד עסקית, היא גם נכון לסדר את זה פה בראש, ואיך אנחנו יכולים למקסם שם עוד בכל מה שקשור לזה. במפגש השביעי אנחנו נדבר על טעויות, דברים שאפשר לחזות, אפשר להיזהר מהם, לנסות להיזהר מהם, הרבה דברים שיכולים לשמור עלינו, אז מפגש שיגע בכל האספקטים, אני הייתי אומר אולי הדברים הקצת נגטיביים של הנדלן, אבל זה חשוב, וחשוב לתת לזה את הבמה, אני חושב שלא מספיק אנשים נותנים לזה את הבמה, כי הם חושבים שזה הולך להפחיד אנשים, אני חושב שאם מודעים לדברים האלו, זה דווקא עוזר לחזק את היסודות שלנו כעסק. והמפגש האחרון,
אני חייב לציין שרק בשנים האחרונות, בטח בשלוש-ארבע האחרונות, נהייתי הרבה יותר עמוק לכל העולם הזה שמכירה. זה לא שלא מכרתי בעבר, מכרתי בעבר, אבל לשמחתי ראיתי מה קורה שמאתגר למכור, ועם הזמן התחלתי לצבור ידע וניסיון, ואני תמיד עובד, אני מאוד בן אדם של צ'קליסט, אני בוא לבנות צ'קליסט, איך לבדוק סוכן נדל"ן למכירה, איך להכין את הבית. בוא נגיד זה ככה, לי בגדול יש אכזבה מאוד גדולה מכל העולם הזה, נקרא סוכני נדל"ן, בעיקר בצד של המכירה. ובגלל שיש לי אכזבה גדולה, אני לא יכול, אני בשנים האחרונות הבנתי שאני צריך לפתח לי כלים שאני יכול או להוציא או לגרום לאחרים להוציא לפועל, הכל בשביל למקסם את הדבר הזה שנקרא המכירה של נכס. אני חייב לציין, וזה דווקא מאוד, יכול להיות מאוד רלוונטי לתקופה, שמי שחי בתקופה שמוציאים נכס ביום שני לשוק וביום שלישי כבר יש ארבע הצעות, שזה תמיד טוב ותמיד נחמד, זה נהדר, וככה גם השנים האחרונות נראו, מה קורה שזה לא המצב, כמו היום? מה קורה שזה לא המצב, כמו שלא כל הנכסים נמכרים ככה? וגם אם אנחנו בתקופה טובה, שמוציאים נכס ביום שני לשוק, וביום שלישי כבר יש ארבע הצעות, האם לא היינו רוצים לעשות מהלכים שימקסמו עוד יותר את המחיר? אז פה אני נכנס לאובי הקורה של הדברים האלו, ובעצם חושף או פותח או נכנס לכל האספקטים של המחירה, כדי לעזור למקסם גם בלוחות הזמנים וגם במחיר כמובן, שזה משהו שלבד יכול להיות אקסטרה משמעותי לכל מי שנמצא בתקופה הזאת ועומד למכור, יכול להיות שזה לבד, המפגש הזה לבד יצדיק לו, אם זה מישהו מהמקום הזה, את כל הסדרה של המפגשים. מחירה בימי קורונה. כן, זה באמת מזכיר תקופות קשות יותר, ואיך באמת ממקסמים, ואיך מבדלים את הנכס שלנו לעומת נכסים אחרים, איך גורמים לו לראות יותר אטרקטיבי, חשיפה יותר גבוהה, ואני בטוח שאחרי כל כך הרבה עסקאות, יש לך כמובן הרבה מאוד תובנות בנושא הזה. יפה. אוקיי, בסדר חברים. אז דבר ראשון, באתר יש לכם את לוח המפגשים, יש לכם פה את מפגש ההיכרות, ב-24 לשלישי, בשעה 8 בערב, אנחנו עושים פה גם קישור, אנחנו מצפים לראות את כולכם, המפגש היכרות הוא בחינם, אתם מוזמנים לבוא ולהירשם אליו, תוכלו לשאול, זה יהיה מפגש דינמי, תוכלו לשאול שאלות, לכתוב שאלות תוך כדי, נענה, אם יש לכם דברים ספציפיים שהייתם רוצים, לעבור במסלול הזה, זה מסלול דינמי, יש לו את השלד שדני עבר עליו, אבל המפגשים בנויים, כל מפגש הוא שעתיים, חצי שעה ראשונה זה מפגש לימודי, אחר כך חצי שעה עוברים על השאלות שלכם, לאחר מכן דוגמאות מהשטח של דני, אלן ונשמע, אני כל הזמן שומע את הבן שלי שרוצה להיכנס, מתי שאולי זה יקרה, אלן. ויש חצי שעה בסוף שנותנים משימות ועוברים על ההתקדמות של כל אחד, ובהחלט אפשר לבוא ולשלב פה את המקרים הספציפיים שלכם, אנשים שכרגע נמצאים באמצע עסקה, מנסים למכור, מנסים לקבל איזה שהם תובנות, מה לעשות, האם לקחת עכשיו ריפייננס, האם לקחת מימון, האם זה הזמן להיכנס עכשיו לעסקאות חדשות, איפה ולמה וכמה, תוכלו להעלות את העסקה ודני יוכל לעבור על זה עם כולם, ולהגיד האם זה משהו שכדאי לעשות אותו או לא כדאי לעשות אותו. אז זהו, אז למפגש הכרות תוכלו לבוא אפילו דוגמאות ספציפיות שלכם, ודני יוכל להגיד לכם אם זה משהו שהוא יוכל לשלב בתוך התוכנית. התוכנית מתחילה עוד מעט, בשביעי לאפריל, אתם מוזמנים לתפוס מקום, יש סך הכל 5 מקומות לגרעין, ועוד 10 מקומות לצופים אקטיביים, מה שנקרא, שהם יכולים לצפות כמו עכשיו ולשאול שאלות בצ'אט. הצופים הם משלמים חצי מחיר מהגרעין, הם לא מתלמדים אקטיביים, אבל הם לומדים הרבה מהתהליך. ונשמח לראות אתכם. יום שלישי בשעה 8, נשים פה את הקישור.
אז יאללה דני, שיהיה לכם בווסט קוסט, אתם עוד מוקדם, פה חמש כבר, אני גם רץ לילדים, אנחנו עכשיו תקופה מעניינת מאוד, הולכים לחדר לעבוד, חוזרים לילדים, אז שכולם יהיו בריאים, שנעבור את התקופה הזאת מחוזקים, ולא לא, לא היה בה, אף אחד מאיתנו לפחות לא זוכר משהו כזה בהיסטוריה שלו, אולי רק הסבים והסבתות מימי מלחמת העולם הראשונה, תקופות מאתגרות כאלה, אבל כל כמה שנים באה איזושהי תקופה מאתגרת, אם זה הברקזיט, ואם זה יוון, ואם זה המשבר של 2008, ועכשיו זה משהו שהוא באמת כלל עולמי, אז יהיה מאוד מעניין גם לי לראות במנטור מיינד דיונים, וזה קורה, דיונים שעולים בנושא, גם אני משקיע נדלן, ואני לומד מכולכם, כמו שדני אמר, כולנו לומדים אחד מהשני כל הזמן. גם אחרי כמה עשרות עסקאות, וגם אחרי 4,500 עסקאות. אז דני, לגמרי, יופי, כן, בסדר גמור, נתראה ביום שלישי, בוובינר, כן, הנה יש לי פה תלמיד שכבר יש לו מה להגיד. אז יאללה. טוב. אז להתראות. להתראות, יום טוב, תודה, להתראות. ביי ביי, נתראה בפורום.